אוקיי, אז מה קורה? אנחנו בסרטון פורטנייט ראשון לערוץ. את האיבנט לא צילמתי, כי לא הספקתי אליו, הספקתי אליו רק באקסבוקס, ובאקסבוקס אני לא יודע איך להקליט את הסרטון. אז עכשיו אנחנו נכנסים למשחק הפורטנייט. באיבנט, אתם לא מבינים מה היה באיבנט. באיבנט פשוט השגתי לפחות 5 זירו פוינט, אבל כולם היו באותו צבע, אז לא יכלתי להחזיר אותם ללובי. זה כאילו, האיבנט היה מטורף. בואו נראה, אני יכול להראות לכם פה את הספרייטים? לא. האיבנט היה פסיכי. כי אני הנחת שם בשביל הספיידרמן. רק אומר, זה לא המשתמש הראשי שלי. אחד מהימים יעשה לכם סרטון מהמשתמש הראשי שלי. אני מקווה שאני אשיג את הספיידרמן, בואו נראה. אם אתם לא יודעים, הספיידרמן בבניין הזה. בקומה השנייה. במרפסות כאילו. ויש גם את הבוט של ספיידרמן שאתם יכולים לקנות ממנו. לא, לקחו! מי הספיק? לא מאמין. יורים עליי ואני בלי נשק, אני אעדכן אתכם שיהיה לי לוט. או אם אני אמות או משהו. איש! תסתכלו על זה בניטנדו, אז אני פחות טוב, אבל אני עדיין סבבה. וואו, איזה בושות! איזה בושות. עשיתי עוד איש. חושב שאני גרוע כי החטאתי אותו. הם יהיו ממש גרועים. וואי, נשאר רואה צעדים. אני לא מבין מאיפה זה. אולי זה מתחת לאדמה, יש איזה משהו. בן דוד שלי אמר לי שיש איזה מנהרה כזאת, לא יודע. שעתיים רואה צעדים, מחפש איש, לא מוצא. אני אעדכן אתכם אם אני אמצא. אני משחרר את הכלב. כמה יש? איזה? זה מיתיק? זה לא מיתיק. למה היה פה סתם? אוקיי, טבע דיימון. אוקיי, זה סבבה. אוקיי, אנשים. נראה לי 2. כן. פגוע. מת. יש עוד אחד. מת. חשבתם על זה? כל הנשקים שיש בפורטנייט? נראה לי יש אותם במציאות גם, לא? לא יודע, זה נשמע ככה באמת כאילו. יש נשקים שאני מכיר ובוודאות יש אותם במציאות. אבל יש ויש. תבדקו על זה ותכתבו לי בתגובות. אני אנסה ממש להצליח בערוץ הזה. אם אתם יכולים לתמוך ולשים סאב ולייק, זה ממש יעזור לי. כאילו, זה לא עולה לכם כסף, אז מה אכפת לכם? כאילו, גם אני לא מקבל על זה כלום, אבל זה פשוט, אני אוהב תמיכה ודברים כאלו. סליחה אם האיכות לא משהו, אני פשוט כרגע לא מתמצא בזה. אם אני אצליח באמת, אז האיכות תהיה הרבה יותר טובה, באמת אומר לכם. עשיתי גם אתגר שקשה, אבל אולי תצליחו. אם אני מגיע ל10,000 רשומים עד סוף החופש, אני מחלק 1,000 שקל למישהו מהמשפחה שלי. אז תנסו. ותודה על הכל. העליתי סרטונים משורץ, תתחילו לצפות בהם, כאילו שם באמת אני משקיע. בואו נראה אם לקחו פה את הכספת. אם אתם מכירים, יש פה כספת, בואו סתכלו. פה אתם, זה לא פה, רגע. בושות. אתם באים.
הולכים חכו. אני לא כל כך זוכר איפה זה, אני אחזור אליכם. הנה. הולכים לפה. יורדים. לקחו, יש פה מישהו. הוא היה עוד פה. איזה ביו. מת. מיתי. אני רואה צעדים של עוד מישהו. בואו נצא על המישהו הזה. אני אחזור לכם כשאני אראה אותו. צעדים, הנה. אולי הוא פה? הוא פה? לא נראה לי. הנה. מת. טופ 5. יש פה מישהו עם הקוראים של ספיידרמן. איפה הוא נעלם? איפה הוא יראה לך? זה לא האיש עם הקוראים. זה איש אחר. זה השטגון שיש לי. בואו ננסה למצוא את האיש עם הקוראים של הספיידרמן. אני אחזור עליכם. הנה הוא. נראה לי זהו. הוא לוקח עינים. מה עשיתי? דילגתי עליו פשוט. מת. זה לא האיש עם הקוראים. לא. אני אקח את זה נראה לי. זאת לא נשק, נכון? כן. אוקיי. אני אחזור אליך. טופ 2, אני אחזור אליכם כשאני אפגוש את האחרון. הוא פה עם רכב, אוקיי. האם אני אקח ווין בסרטון הראשון שלי בפורטנייט בערוץ? לא מאמין, טופ 2. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אני לא יודע. 10 לייקים ו20 לייקים. תסתכלו את הספרייט של תסתכלו. באקסבוקס שלי עשיתי אותו לבל 5. ביי, מקווה שנהנתם.